צוות שמלות קלה. נעים מאוד. נעים מאוד, תכירי, גרה. נעים מאוד, גרה. אהלן. את רוצה שתי שמלות או שמלה אחת מספיקה לך כל הערב? אני חושבת שאחת. אחת. עם שילוב של איזה שובל מהמם שככה נותן שואו בכניסה. שאפשר לפרק אותו בוודאי. ואחר כך בריקודים לשמוח. יש טרנדים בעניין של שמלות קלה? יש טרנדים, כן. סגנון שמוביל היום זה יותר הקלאסי, תחרות, צמוד. גב חשוף, כמה שיותר סקסי. יש לך ככה איזה ויז'ן בראש שאת פחות או יותר, מה את רוצה? איזה כיוונים? הייתי רוצה משהו שהוא קלאסי, נפל. בואי נתחיל. אני רוצה להראות לך כמה סגנונות. יש לי פה שמלה שהיא כמובן קלאסית על הגוף, צמודה, שילוב של סולטיס עם גיפיור, מאותר בפנינים. אני מאוד אוהבת את החלק הקדמי, שהוא פתוח. את הגב הייתי רוצה קצת יותר סגור, אבל אני רואה גם שיש כפתורים, אז אפשר, נכון? אבל זה נראה מאוד מאוד יפה. יש לי שמלה מאלפת. היא אוסקר, שיבוט של סברובסקי ופנינים, אגב. אוהבת, מאוד מאוד מאוד. אני חושבת שהגיע הזמן למדוד. אני מוכנה, אני מאוד מתרגשת. לא שמלות מנופחות כאלה, יותר מדי מגונדרות, זה לא קלאסי, עדין. מוכנות. לראות אתם. אני קצת בהלם, פשוט כל כך יפהפייה. אמרתי לך שאני לא דמיינתי את עצמי אף פעם, וזו למעשה הפעם הראשונה שאני רואה את עצמי בשמלת כלה. מה את חושבת שהתגובה של האדם תהיה? להיכנס להלם, בטוח. ספרי לי קצת, מה השתמשת פה, איזה בדים, מה יש לנו כאן? מתחת לבדים העליונים יש בדים מכתבים שיושבים טוב על הגוף, מעל זה בת פייטים, בורדורה של תחרה, מקשטת את השמלה, גב חשוף. זה לא בדיוק חשוף, כי יש פה, זה כן, יש פה איזה בד, נכון? אבל לא רואים אותו. אבל לא רואים, אני לא שמתי לב עד שלא... לא רואים אותו עד שאתה לא נוגע. טוב, גרה, אני מצלם את השמלה הראשונה. חיוך, אושר, אדם. היא מעולה, נתת לי את זה. טוב, מעולה, אז יש לנו את התמונה. שרון, את מחליפה לה עכשיו בגד, השמלה השנייה. אני יורד לאדם לראות שהכל בסדר איתו. נשמור עליו, בסדר. מה העניינים, אדם? מה קורה? מה קורה? בסדר גמור. אני רואה שגם אתה דפקת הופעה יפה מאוד. תודה רבה. זה כאילו, בתור קיבוצניק, זה לא מראה שכיח. אחרי זה אנחנו איטלקים גם. אתה גם איטלקי? כן. יווניה, איטלקי. איך אתה רואה את עצמך לבוש בחתונה? ככה? כאילו זה יושב עליך? אני מאוד אהבתי את החליפה, אני חושב שהיא יושבת עליי מצוין. גרה, אתה אוהב את זה? אני בטוח. אני אעלה לראות מה שלום ג'רי. תודה, ותשמור עליה. אני שומר עליה, אל תדאג. יש? אנחנו מוכנות. יאללה, אני מחסיר פעימה פה. מה קורה? זה מהמם. כן, זו אני. זו את? סגור? אני חושבת שכן. אז מה יש לך לספר לנו על הגב? חשוף, קיבוצים בטוסיק, מדגיש את הטוסיק, תחרה, פנינים סוגרות את כל הגב. אני צילמתי אותך עם שתי השמלות. אני הולך להראות לך אותן. את הולכת לבחור שמלה אחת מהן, אוקיי? אוקיי. אז אני יורד לאדם, מראה לו את השמלות, והוא גם צריך לבחור אחת. אם שניכם חושבים אותו דבר, זו ההזדמנות לי לבדוק את זה, אוקיי? כן. יופי. קצת התרגשתי. השמלות גם היו מאוד יפות. והייתה שמלה אחת שאהבתי במיוחד. זו השמלה הראשונה. זו השמלה השנייה. עכשיו, ככה בשקט לשושו. תגידי לי, איזו שמלה בחרת? מספר 2. מספר 2. היי. שמת ג'קט, תראה איך אתה נראה, וואו, מה שלומך? איך הלך לכן פשוט יפהפים, הייתי מביא לפה רב וכבר מחתן אתכם פה על הדרך. תודה. יש לך מדדה שתי שמלות, אתה צריך לבחור שמלה אחת. היא כבר בחרה אחת, אוקיי? זו השמלה הראשונה. יפה מאוד. זו השמלה השנייה. היא הייתה מדהימה בשמלת כלה, חבל על הזמן. שנייה לגמרי. סגור? בטוח שזה גם מה שהיא בחרה? אני בטוח שזה מה שהיא בחרה. בוא נראה. מה רבו מעשיך השם? ישר ידעתי שזאת השמלה. איזה יפה. שלום. שלום. שמלה מאלפת. תודה רבה. אדם, אתה נראה מדהים. מדהים. אתה תמיד נראה מדהים. מאוד שמח, מאוד התרגש. השמלה גם הייתה מאוד מאוד יפה. אתם נראים מדהים,
ואתם גם צדקתם. הבחירה שלך הייתה הנכונה, זו הסמלה. אז במשחקון הזה ניצחתם והצלחתם, אני חושב שהגיע הזמן לעבור למקום הבא. לא? למקום שבו הקסם באמת קורה. כן. לאולם.